אני תמיד אגיד לספר, הייתי מתפלל עם חכם עבודה הדי עליו השלום, והוא היה מכוון, והייתי תוקע. היה, ולתקוע את המכוונים לא כל כך קל. אדם תוקע, מתחיל, לוקח את השופר, מתחיל תקע, שברים, פרעפות, ולא ממשיך לו. אם לא אצלי, לא מעט מעקה, הולך לו. אתם המכוונים לא ככה, התוקעים תקעה, חכה. אז אני לא יכול לשאר ככה, מה שקוימת לי, אני מוריד את היד. אז הוא, עד שהוא גומר לכוון את התקעה, עד הפעם מצליח לתקוע שברים. אחר כך אני מוריד את היד, אחר כך תראו, לוקח זמן. אז יום אחד, שנה אחת, אמר לי, למה אתה מתעייף הרבה? בוא, אני אלמד אותך את הכוונות של התקעות. למה אני אכוון את התקע? אתה תכוון את התקע. אמרתי, יופי, יאללה, זמנות ללמוד. עד מרש חודש אלול, כל יום שעתיים מלמד אותי, שעתיים מלמד אותי, ואני לומד ולומד, ואני אשתלח שמחה גדולה, אני עכשיו איתך ואני אכוון. בסדר. אני בא ביום השנה, ואני מברך, ואני תוקע. על תקיעה הראשונה אני מכוון. אני מכוון, כמו שמכוונים, כל הזה. פתאום הרב חמודי הדג גונה, מושך את הספר מידי, שומט אותו, לוקח את זה ויצלו. נה! שברים. כאילו, מה? זה תרוח הרב. טוב, אז אני תוקע, אבל אני מתרגז, אני התכוננתי חודש שלם, הוא לקח לי את הספר. כשגמרנו אותו, מה עשית לי? אמר לי, תורח ציבור! תורח ציבור! איך אתה מחבר כל כך חבר? איך זה נכמהר הרבה? תורח ציבור. הוא מכוון, לוקח לו זו יותר, אבל אני פחות, יותר ממנו, הוא יותר מהיר ממני. אז טוב, אחרי זה, היו שם רבנים גדולים, אני מזכיר את זה, מה זה? יש שם מורנו ורבנו, אתה יוצא לגאון בעזרעתי, המקובל חכם יצחק, שיבדח את זה, חכם יצחק חלורי, עליו השלום, חבר ששון לוי, מורדוך עתיה, חמור חייתיה, חם אברהם עתיה, גאוני עולם היו שחם, מתן סלם, היו שם, הוא מנדד בראשו, הוא יעצנו. אז אחרי שגמרתי לתקוע, הייתי תוקע עם הפסקות, שברים מפסיק, בתורה מפסיק, כוונות. אז בא, אמר לי חכם אברהם עתיה, היה חכם, אמר לי, תתקע עכשיו 30 קולות בלי הפסקות. רציתי לתקוע, התחלתי לתקוע, צעק חכם עבודי הדיה, אני בעל הבית. אני בניתי בית כנסת, זה אשמי, אני לא מרשה לך לתקוע. הזקנים מפה, רבנים מפה, והוא בעל הבית. אני לא, מה, אני צעיר, מה, להתפוצץ עם רבנים? שמתי את השופר בה, גמרנו. אז שם מהבית כנסת של בית אל, יש שם מטבח, מטבח הקים בגזוסרה. עמדו הרבנים במטבח ובגזוסרה, עמדו לתקע פה. טוב, אני אמרתי, אני אתקע, יבוא חכם עבודה יצעק עליו, אני אעשה כמנו, מה? אני תוקע, אני אומר, חכם עבודה יודע, בא ושומע, לא אומר לי כלום. וכל הרבנים מסכים, עומדים במטבח ככה, צפו, עומדים, והוא עומד בית כנסת, בא לשמוע. ואני הייתי בטוח יצעק עליי, לא צעק, גמרתי לתקוע, 30 קולות, אמרתי לו, חכם בעבודה, קודם צעקת עליי, מה אתה באת לשמוע? אמר, כאן בבית אל, אם תתקעת נגד הכוונות, כלומר אתה נגד הכוונות. אבל מטבח, בחוץ, תתקע, זה לא נגד כוונות, מה, תתקע, אגב, אני אבוא, זהו, אני אבוא, אשמע, טוב, עד שמיים,